פה זה כבר בצבא. הייתי חייל, זה מהמטוס. יוסף חגואל לחם בקרב העקוב מדם בגבעת התחמושת. הוא הפצוע מהשיר בלד על החובש, שמתאר את הקרב על ירושלים במלחמת ששת הימים. בשיחה עם נכדו הוא מספר על זיכרונות מהיום ההוא ועל הלוחם שהציל את חייו. זה אבא של שלמה החובש, זה המואל, זה הסבא אני, זה שלמה אפשטיין החובש שהציל אותנו. והם נותרו שניהם והשדה פתוח, והם נותרו שניהם והם גלויים לאש. פינו אותי לאחור, והחובש, שלמה אפשטיין, התחיל לטפל בי. ותוך כדי שהוא מטפל בי, התקרבו אלינו שוב פצצות, ירדנים המשיכו להפגיז את האזור, והפגזים מתאחים עלינו בלי סוף, מסביב, כל הזמן פגזים, פגזים. אמרתי לו, תסתלק, חבל, הוא אמר לי, אל תדאג, יהיה בסדר, ונשכב עליי, כיסה אותי לגמרי, ואחרי מספר שניות, פגז אחד ממש נפל מטר, מטר וחצי מאיתנו. נפצעת גם אתה, מלמלס הפצוע. יוסף נפצע ברגליים ולא יכל לסגת מאש הפגזים. החובש שלמה אפשטיין סירב להשאירו בשטח והגן עליו בגופו. באותו קרב שלמה נהרג ואיתו 35 לוחמי צנחנים. מכל הכתבות על ירושלים, על שחרור ירושלים, הסיפור הזה היה מאוד מאוד מפורסם על חובש שהציל את החייל. במשך שנים יוסף היה עולה לקבר של שלמה ולא היה מגיע איש מלבדו. עד שקרה המפגש הראשון בין יוסף לבני משפחתו של שלמה, יומיים לאחר שנולד בנו הראשון. התקרבתי לקבר, אני מתקרב, אני רואה שם שתי נשים ועם איזה נער בן 15 ככה, שהן מספרות לו, כאילו אני שומע שהן מדברות על שלמה ועל הפצוע ו... אני ככה הרשיתי לעצמי ככה להצטרף לשיחה ואני שואל, סליחה, מי אתן? אומרות לי, אנחנו הבנות דודות של שלמה אפשטיין. אמרתי להם, תראו, נולד לי בן אתמול, אני רוצה לקרוא לו שלמה, ואני רוצה שאבא של שלמה יהיה סנדק. לזכור אותך תמיד, נשבע אז הפצוע. סבא אמר לחובש, עזוב, תלך, עזוב אותי. ואז החובש אמר לו, אני לא עוזב אותך. זה מיוחד מאוד, כאילו, החובש שמר עליו. 51 שנים אחרי, הקרב בגבעת התחמושת נצרב בתודעה של כולנו, ובעיקר של הלוחמים ששרדו את התופת, וכעת מעבירים את סיפורי מורשת הקרב לדורות הבאים. אחי, אחי שלי,